היי לכולם, מה המצב? חזה עוף מנה טריוויאלית. בואו נהפוך אותה לאיזה מנה קרנג'ית, מדליקה, פשוטה להכנה. יאללה, בואו נתחיל. יש לנו פה עלי פילו, יש לנו פה חזה עוף. בואו נכין לנו איזה מרינדה פשוטה של ברביקיו. נשים טיפה דמי גלס, מעט, לא הרבה, פלפל שחור ומעט מים. ובואו נראה איך אנחנו מרימים את המנה. יש לנו פה פילו, בואו ניקח עלה, נמרח אותו בשמן, חובה למרוח אותו בשמן. בואו נמשיך, יש לנו פה את הפילו שלנו משומן, נשים את החזה עוף, נוסיף בצל מטוגן, בואו נכניס את זה לתנור. שימו לב, עלה פילו, 185 מעלות, נתחיל ב-25 דקות חום יבש. בעבודה. וואו, איזה מנה מדהימה. בואו נסדר את זה בצלחת. וואו, איזה מנה מדהימה.